52. תגיד, התחיל הקמפיין? אריה דרעי חוזר למגרש הפוליטי. אני, אין לי שיקולים אישיים בעניין. אני אומר לכם גלוי, אני אומר את זה מתוך כאב, גם אם, והאופציה הזאת קיימת, אני לא הסתרתי אותה, גם אם תהיה אופציה שאני אחליט שאני צריך להקים מפלגה עצמאית שלי, מפלגה שאני, מפלגה חדשה, יכול להיות, ואני מוכן כבר מעכשיו, אני אומר, שיעלו את אחוז החסימה בצורה משמעותית, וזה לא יפגע בשום סקטור. דרעי לא אומר במפורש כי בכוונתו להתמודד בבחירות הבאות, אבל כן אומר שעל שינוי שיטת הממשל יילחם בכל הכוח. כשתהיה לי השפעה בעניין הזה, אצלי זה יהיה תנאי בל יעבור לכל קואליציה שאני אהיה שותף בה. הפורום לעיצוב הממשל פועל מאז שנת 2008 להביא לשינוי המציאות בה מתחלפות ממשלות בישראל תוך שנתיים וחצי בממוצע. שם מבינים כי הם חייבים שחקן חיזוק, ומי אם לא דרעי מתאים למשימה. נדמה לי שאף אחד לא יכחיש את העובדה שלך יש השפעה ציבורית גם כאשר אתה לא נושא בשום תפקיד רשמי. זו לא הפעם הראשונה שדרעי שותח את דעתו על שיטת הבחירה הנוכחית. אני רוצה בחירה ישירה לראשות הממשלה. אני רוצה משטר פחות או יותר דומה לארצות הברית. אני מוכן לעבור לבחירות אזוריות. אני מוכן שיבטלו את המפלגות החרדיות. והנה דרעי, הגרסה המורחבת מהערב. ובמצב שבו אנחנו נמצאים היום, אני לא רואה שעוד הרבה זמן אפשר להמשיך ו... לקיים את המדינה ברמה שאנחנו רוצים לקיים אותה, בצורת חיים שאנחנו רוצים לחיות, טובה ועם שיטה כזו. אתם בעלי עסקים, אבל אני לא בעל עסקים, לא הצלחתי בעסקים גם, אבל אני חושב שחנות מקולת אי אפשר לנהל בשיטה כזו. מי שחשב ששם זה ייגמר, כנראה לא מכיר את היכולות של דרעי לומר את הדברים בדיוק בטיימינג הנכון. אני נעניתי לפני כחודש לפנייתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, לעמוד בראש הוועדה לענייני שיטות ממשל ומשילות. לא לעשות איזשהו טיפולים קוסמטיים שאני שומע עכשיו כל מיני ועדות שקמו ולצרכים קואליציוניים או לצרכים אחרים וכבר מדברים, תבין, בסוף אנחנו מכל השינוי השיטה הזה בסוף יצא שאנחנו ניתן ליורדים מחוץ לארץ להצביע. האיש שבשנת 1999 זכה להצלחה סוחפת של 17 מנדטים בזכות הבחירה באמצעות שני הפתקים, מכין את הקרקע לשחזור ההישג. עד שיגיע לשם הוא מתפנה הערב לעקוץ, והוא לא פוסח על אף אחד. אתמול ראיתי את נסראללה בטלוויזיה מאיים עלינו עם הגליל, אני במקומו הייתי אומר לו שרק יציג איך מדינת ישראל ממנים שגרירים וראש ממשלה בכל הביזיון שהיה השבוע, זה פוגע בצורה עמוקה במדינת ישראל, גם מבחינת, לא, זה לא רק עניין פוליטי ופנימי שלנו, גם כלפי אויבינו ויריבינו אנחנו מוצגים כ... לא מסוגלים לעשות שום דבר. ישראל ביתנו בממשלה, נכון? יפה, יש גם כנסת, נכון? איפה ראינו בשנתיים האחרונות, איפה ראית שהם קידמו את הנושא הזה בכנסת או דיברו על דברים אחרים? נושא שינוי שיטת הממשל עולה בשנים האחרונות חדשות לבקרים על סדר היום הפוליטי. אם כי שום ממשלה לא הצליחה להביא לשינוי מהותי, החרדים הם המתנגדים העיקריים. אגב, ש"ס תסכים לה? אני לא הדובר של ש"ס היום. לא, עוד לא. בש"ס כמובן לא מעוניינים להגיב לדברים, מה שבטוח אם עד עכשיו פעילות הפורום לשינוי שיטת הממשל לא ממש הגיע למרכז הבמה הפוליטית והתקשורתית, הערב זה מתחיל להשתנות.